חטיבת נעורים רבין מציגה מחזמר, חולם כמו יוסף, כ-90 ילדים על הבמה. כ-20 תלמידים מאחורי הקלעים נטלו חלק במופע. השתתפו במופע גם תלמידים בעלי צרכים מיוחדים ותלמידים עם ביקור סדיר לקוי, שהמופע סייע להם בהעצמה ובתחושת שייכות ומסוגלות. אצלנו ברבין חולמים ומגשימים. ישן וחולם על סולמות אל השמיים. אביבה, אני יודע שאת הגשמת הרבה חלומות. יש לך עוד חלומות להגשים?